בואו נדבר על היום הזה שעברנו היום. מדינת ישראל נגד בנימין בן ציון נתניהו. מול המצלמות, שנייה לפני שנכנס לאולם הדיונים, כשבחירי הליכוד עומדים מאחוריו במסכות, עומד נתניהו ושוטח את האשמותיו על מערכת המשפט, התקשורת והמשטרה. תחילה יש להגיד שזוהי זכותו המלאה של ראש הממשלה המכהן של מדינת ישראל, שעומד היום לדין, לטעון לחפותו ולהגן על שמו הטוב. כמו שזוהי זכותו של כל אזרח במדינה דמוקרטית, להילחם על המשפט זכאי עד שלא הוכחה אשמתו. או עד לקבלת פסק דין חלוט, כמו שלמדנו כולנו להגיד. רק שמכאן, כל מה שקורה מסביב הוא כבר פסטיבל אימה שבסופו אנחנו כחברה עלולים לשלם מחיר מאוד יקר, שספק אם נצליח להשתקם ממנו בשנים הקרובות. יש לי כל כך הרבה דברים שאני רוצה להגיד, אבל אני חייבת להגיד לכם שאני בעיקר בהלם ובפחד מכמויות האלימות שנשפחות כאן לכל עבר בחסות חופש הביטוי. אני נכנסת לטוויטר ולרשתות החברתיות, ואני רואה אמירות שקוראות לבוא בחשבון עם כל מי שמתנגד לנתניהו, או אומר מילת ביקורת על נתניהו. קריאות של בוגדים כבר הפכו להיות דרך שבשגרה של שני המחנות. התקשורת היא גיס 50 מגויס להפלתו של נתניהו, ועיתונאים בכלל הם פועלים כשליחים של הסובייטים, שרקמו מזימות להפיל את שלטון הימין. הדברים האזויים שקורים ונאמרים כאן הם כמעט בלתי נתפסים. טענות ואמירות שאי אפשר שלא לתת עליהן את הדעת, פוליטיקאים בכירים מגיעים לאולפנים ומצהירים כי רק ראש ממשלה, לא רק ראש הממשלה עומד כאן למשפט, אלא מחנה שלם. המצביעים של הליכוד עומדים כאן לדין, כך נאמר שוב ושוב ושוב. ואני לא יכולה שלא לתהות מה למען השם ולמען הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון קורה כאן. עם כל הכבוד לתמיכה בראש הממשלה שמצא את עצמו היום עומד על דוכן הנאשמים, אף אדם מלבד בנימין נתניהו, בטח לא אזרחי המדינה, עומדים היום למשפט. אלו לא האזרחים שהצביעו לליכוד שחשודים כאן בשוחד מרמה והפרת אמונים. אלו לא האזרחים שהצביעו לליכוד שלכאורה ביצעו את העבירות. כי לפי הלוגיקה הכל כך לא ברורה הזאת שלכם, אם נתניהו יימצא אשם, אזי כל מצביע הליכוד יהיו אשמים? ואז מה? כל הליכודניקים שקרנים? כל מצביעי הליכוד לא אמינים? כל אנשי נתניהו מושחתים? איפה האחריות שלכם ליום המחר? הפוליטיקאים עובדים למען העם ולא למען ראש ממשלה כזה או אחר. איפה האחריות שלכם להבין שכשאתם אומרים שמערכות האכיפה במדינה הזאת לא אמינות, מישהו עלול לקחת את החוק לידיים ולהחליט לתקן את המעוות בחסות ובתמיכה של דף המסרים המניפולטיבי שלכם. אף אחד לא מעוניין שראש ממשלה מכהן או ראש ממשלה לשעבר ילך כאן לכלא. ואתם יודעים שהדבר האחרון שאני מאחלת לפוליטיקאי מוכשר כמו בנימין נתניהו, הוא שימצא את עצמו מאחורי סורג ובריח. לא כך ראוי שיסיים את תפקידו ההיסטורי במדינת ישראל. בטח לא, בתמונה שלו על דוכן הנאשמים. רק שהסתה ברשתות וברחוב צוברת תאוצה, ואף אחד מתוך ממשלת האחדות הזאת, שאינה מאוחדת בשום צורה, לא מצייץ מאומה. למה אתם בדיוק מחכים? לוועדת החקירה שתקום יום אחרי שיהיה כבר מאוחר מדי? השתיקה שלכם מבישה, בדיוק כמו המשרדים המומצאים שתפרתם לכם בכסף שכבר אין לנו לתת. הדיון הבא של ראש הממשלה יערך בעוד חודשיים. עד אז עוד הרבה זוהמה והסתה תעבור בנער. רק בזמן הזה אולי ראוי שכולנו נזכור שעם כל מעגל השדים שמתחולל כאן והפחד מהמדרון החלקלק שכולנו כבר עליו, קרה כאן משהו היום. ראש ממשלה קיבל הוכחה שבפני החוק במדינת ישראל כולנו שווים. לא משנה אם אתה גר בבלפור או בראש העין. הדמוקרטיה הישראלית עודנה חיה, בועטת, ואנחנו כאן לשמור עליה.